קיצה אותי, נו קיצה אותי. יופי. כל הכבוד. איזה ילדים נפלאים. תודה במחיאות כפיים לכל המשתתפים של הארמון. נסיך מוזמן לחזור למקום. רגע, מי שמשתתף היום הכי יפה, מה הוא מקבל בסוף? פטיש בראש. פטיש בראש רוצים? לא רוצים פטיש בראש? אז להשתתף יפה, אחרת יש פטיש בראש. אני צריכה עוזרת. תודה. ילדים, שמעתי שמישהו רוצה לברך מכל הלב. מי הכין ברכה מקסימה? כן. בואי חמודה, בואי.